אז אני אפרת מישורי, אני משוררת, מ-2006 גם דוקטור לספרות. התחלתי לכתוב בעצם תחת השם אפרת צדקה, הוצאתי ספר ילדים שנקרא ספר החלומות, והגילוי שלי את עצמי כמשוררת התרחש בעצם אחרי הנישואים שלי, כשילדתי את הבן שלי, והתחתנתי עם האמן יעקב מישורי. אז חל מפנה בחיים שלי, עזבתי את האוניברסיטה והחלטתי החלטה גורלית להפוך להיות משוררת. לקחתי את המשימה הזו, שהיא משימה קיומית, מאוד מאוד ברצינות. הספר הראשון שלי זכה בפרס רון אדלר לספר ביקורים. הוצאתי אותו בהוצאה עצמית חתומה וממוספרת, אחרי ששנתיים פשוט התפוצצתי כבר מהצורך לפרסם. הספר הזה היה איזושהי שריטה בתוך עולם הספרות הישראלי, בשני מובנים. קודם כל הוא היה ספר שנראה אחרת, באותיות גדולות שהן פלט מדפסת אנטיקה כזו עם תוכנת איינשטיין, פורמט גדול של נייר קוורטו, והוא הפך בדיעבד לאיזושהי הצהרה אסתטית עיצובית, למרות שבעצם התוכן היה צמוד לאופן ולצורה, וחיכו את הצורה הזו אחרי זה. הרבה הרבה ספרים שיצאו בעקבות זה. נראה כזה מרושל, אבל מרושל בצורה מיוחדת או מכוונת. זה היה, הספר הראשון היה בעצם כל תנופת הכתיבה התרחשה עם הגילוי של, שבעצם אני אימא ו... איכשהו אין לי גב, הסתובבתי אחורה אחרי הלידה וראיתי שאין לי גב. אין לי בעצם ממש משפחה, והיחסים עם האימא שלי, שהיא מורה לספרות, אגב, הם כאלה שבעצם אני לא יכולה לדבר איתה. ומרגע שהפסקתי לדבר איתה בעקבות הלידה של הבן שלי, כאילו נפתח לי הפה והתחלתי לכתוב. ולפלוט החוצה את כל מה שהוא עבסתי בו במשך שנות הקיום הראשונות שלי. אז אבל אני מעין המשך כזה קטוע של ההורים שלי, מכיוון שאבא שלי בלשן. אז גדלתי בבית מלא מילים, ובעצם הכתיבה שלי נובעת מחוסר אמון במילים, כמה שזה נשמע מצחיק. זאת אומרת, אנחנו יכולים במקום... להגיד את המילה במקום אפצ'י, להגיד בתוך אפצ'י סטייק. והשאלה מה הדבר הזה עושה? אני הרגשתי שהמילים אומרות דבר אחד, והטון יכול להגיד דבר אחר. והדבר הזה מאוד מאוד העסיק אותי. וממש עשיתי איזשהו מחקר שהתבטא בכתיבה של שירים שהייתה להם נוכחות קולית, פיזית, מאוד מאוד חזקה. והצלילים, במקום ללוות כאילוסטרציה את המילים, חתרו תחת המשמעות של המילים, כמו שהדגמתי קודם במילה אפצ'י. אני מאמינה באמת שהשירה היא משהו הרבה יותר תרומי לכתב ולדפוס, משהו שהוא קשור באמת ל... לאיזושהי, כמו ביטוי של ילד שעדיין לא יודע לדבר, ויש לו משהו מאוד מאוד חשוב להגיד, ושהאיכויות שלה הן איכויות פיזיות, בשביל להגיד כל מיני דברים או לטעון כל מיני טענות, יש לי מסע, יש לי לכתוב בעיתון, יש לי הרבה אפשרויות. אבל בשירה אני יכולה לעשות גם עם המילים דברים. ובעצם השירים שלי בתחילת דרכם היו מין פסלים, מין מונומנטים, הפסלים העומדים של השפה. השפה כל הזמן נמצאת בתנועה, היא מוסרת לנו אינפורמציה, אבל ברגע שמגדרים את המרחב הזה של השיר ובונים אותו כמין מערכת צלילים מאוד מאוד דחוסה,
עם משמעויות, אז הוא פשוט נמצא כמו איזה מסה דחוסה בתוך המרחב הזה, בתוך השטף הזה של הדיבור. זהו, הוצאתי עד כה 6 ספרים, בדרך עוד כמה. אני מתעניינת גם בפורמטים אחרים של של כתיבה, ובעיקר מה שמעניין אותי זה שפה. שפה, טבע המילים, טבע היחסים בין בני אדם, ואני חוקרת את חיי הנפש של המילים. ושלא יתפסו אותי במילה, אני תמיד אומרת ששיר הוא מכשיר עם אחריות לשנייה. אני עושה את המקסימום באותו רגע כדי להגיד באמצעים שעומדים לרשותי מה שאני צריכה להגיד, והמכשיר הזה עובד, אבל ברגע שהשיר נכתב, אז שלא יבוא אולי בטענות שיום אחרי או דקה אחרי כתבתי שיר אחר, ובו אמרתי במקום אני אוהבת מישהו, שאני שונאת מישהו. הפקתי מין מופע גדול שנקרא אני הדוגמנית של השירה, ואני אסביר, זה קודם כל היה בשנות ה-90, כשהיה פה מדבר צחיח לגמרי מבחינת שירה. המופע הזה היה במועדון לילה, היה בו שילוב של וידאו ושירים שעליהם הלבשתי טקסטים קלאסיים, מקצבים שלקחתי משירי פופ ורוק, מוזיקה אלקטרונית. זה היה מין ספקטקל כזה שלתוכו הקראתי את השירים שלי, הרבה אגב לפני הספוקן וורד, שהיום כל כך שכיח ונפוץ. ואני אסביר למה אולי קראתי לעצמי אני הדוגמנית של השירה, כי כמו שהבנתי פתאום שהשעון מראה גם את הזמן, אבל תוך כדי זה שהוא מראה את הזמן, הוא בעצם גם מראה את עצמו. אז אמרתי, אוקיי, אני מראה גם את השירה, אבל תוך כדי זה אני גם מדגמנת את עצמי, השעון מדגמן את עצמו ואת הזמן, ואני אותו דבר, אני הדוגמנית של השירה בעצם. המופע הזה היה משהו הוא היה סוג של התאבדות כזו, הייתי ממש כמו שהידית, זה היה אקט כל כך הירואי, שאחריו הייתי צריכה להתאושש הרבה הרבה זמן, והסגנון הזה של שירים שהם מוקראים ליווה אותי הרבה הרבה שנים. אני אקרא שיר מתוך הספר הראשון שלי, שבעצם השם שלו זה אפרת מישורי, שירים 1990 עד 1994, וזה שיר שהוא כמו המנון, קוראים לו לנו משהו, ולנו משהו זו מילה אחת. לנו משהו. אנחנו ממריאים ליושר, אנחנו ממריאים ליושר. בזכות השדה הקום, אנחנו ממריאים ליושר. ויש לנו משהו להגיד, ויש לנו משהו להגיד, ויש לנו משהו להגיד לך. אנחנו ממריאים לאושר, אנחנו ממריאים לאושר. למרות השדה העצוב, אנחנו ממריאים לאושר. ויש לנו משהו להגיד, ויש לנו משהו להגיד, ויש לנו משהו להגיד לך. לנו משהו חולה, לנו משהו לא מרגיש טוב, לנו משהו חולה מאוד, ועוד מעט מזה לנו משהו ימות. אנחנו נמשיך בחושך, אנחנו נמשיך בחושך. למרות השדה המואר, אנחנו נמשיך בחושך. ויש לנו משהו להגיד, ויש לנו משהו להגיד, ויש לנו משהו להגיד לך. לנו משהו נולד מזמן, לנו משהו נולד בלי שם, לנו משהו נולד בצלם, גוף שלא נושם. אנחנו שואפים לאושר, אנחנו שואפים לאושר. בזכות השדה העצוב, אנחנו שואפים לאושר.
ויש לנו משהו להגיד, ויש לנו משהו להגיד, ויש לנו משהו להגיד לך. לנו משהו היה כאן, לנו משהו אמת, לנו משהו חי, ועוד הוא מת.